אחד, אתם רואים שמרים לא נמצאת, יכולה, לא תהיה היום בבית הספר. אם אתם זוכרים, ביום חמישי שעבר, כשבאנו עם הערכות לבית הספר והיו צריכים לבדוק אותם, למדוד אותם, כל אחד הגיב אחרת. היו כאלה שזה הפחיד אותם, היו כאלה שזה הפחיד אותם, ואני מקווה שבפעם הבאה זה יהיה מקום יותר משלישי. מיטל, בואי חמודה, ואלינור. אלינור לא פה, אז לירון, בוא לירון. ליאור, בוא, ליאור ולירון, בואו. כל הכבוד. מקום שלישי נוסף. ובמקום הראשון, הנוסף, כיתה ו'1, כל הכבוד, תמשיכו כך. אני מזמינה את שחר ואת אסף. אוקיי, ו'1, אני מסתכלת עליכם כי אני רוצה שגם אתם תקבלו. אנחנו נצטלם עם התחיה בשבוע הבא כשהוא יהיה, בסדר? אני מאוד מבקשת לא לשכוח למסור את הדף הזה להורים, לתלות אותו על הלוח בבית או על המקרר, בסדר? ולתעודות. אוריה. תקשיבו מה כתבה המורה של אוריה. כאות הערכה על שמתקיימים בה דבריו של הלל, אוהב שלום ורודף שלום, וכן על נועם הליכותייך וחריצותך. כיתה A2, אני מזמינה את נוגה שאול. והמורה של נוגה כתבה הרבה ובקטן, וכדאי להקשיב כמובן. אחת, עדי נחום. עדי מקבלת תעודה על התנהגותך הרגועה והשלווה, על שקדנותך וחריצותך, וכן על המאמץ בתחום הלימודי והחברתי. יישר כוח. כיתה ו'2, בואו נראה מה כתבה המורה של נריה, מעניין מי זאת? נריה אסרף, קדימה. מרים תמיד אומרת שאתם עוברים אותה, אני לא צריכה להגיד את זה. ו'3, אחרונים חביבים, אני מזמינה את תומר זקן. שיק תומר. תומר על היוזמה, הם מארגנים גמ"ח של כלי כתיבה. ילד בבית הספר שחסר לו איזשהו כלי כתיבה יכול לבוא ולקחת, לא ישאלו למה ומה, וכמובן שאם יש ילדים שרוצים לתרום לגמ"ח הם יכולים גם מכיתות אחרות. אז אם יש ילדים, במיוחד לפני פסח כשעושים סדר בבית ויש לכם עפרונות, מחדדים, סרגלים, לורדים, צבעים, דפדפות, קלסרים, כל מה שקשור לתחום כלי הכתיבה והכתיבה, תביאו לכיתה A1 וזה יהיה לילדים שצריכים בבית הספר או ששכחו ביום מסוים. כיתה A1 לומדת גם ספרדית, וזאת בזכותה של אמא בכיתה.
הארגון מדי יום שישי, מירתה באה ליחד, מלמדת את הילדים ספרדית, ואני רואה שלפעמים זה כבר יותר מיום שישי בבית הספר, וזה פשוט תענוג. ועכשיו אתם תראו איזשהו תוצר מהלמידה הזאת. בבקשה. נקודה סימן שאלה. במיוחד עיתונאים. כן. אוקיי. לא רואים. זהו, אז ביום, וכמובן ש... In 1931, believed they were liberating the Chinese from the clutches of colonialism. They also desperately needed China's natural resources to build up an empire.